ראשית, אני מבקש לתת מכאן גיבוי מלא ללוחמי צה"ל ומפקדיו, גם במאבק נגד הטרור וגם נגד התעמולה השקרית של הפלסטינים. אני מגנה את השקרים שמושמעים נגד חיילינו, ולא רק אלה שבאים מצד הפלסטינים. אני מוחה בתוקף נגד ההתבטאויות המבישות שנשמעות מבית נגד חיילינו, מצד חברי הקואליציה של בנט. ואני אומר לכם, לאלה שאומרים את השקרים הללו, תתביישו לכם. ההכפשות השקריות נגד חיילינו, א', האם הם ירו, וב', אם ירו, ירו במכוון, הכפשות שמושמעות מתוך הקואליציה, מוכיחות שוב שממשלה שתלויה בתומכי טרור לא יכולה להיאבק לאורך זמן נגד הטרור, בוודאי לא להנחיל את המכות הקשות והמשמעותיות שנדרשות. ממשלה שתלויה במועצת השורא של האחים המוסלמים לא מסוגלת להגן על חיילינו, לא מסוגלת לשמור על חיילינו. ואני אתייחס לכך בהמשך. אני אומר בהמשך כי אני רוצה קודם כל לתאר לכם מה שהיה אתמול. אתמול רעייתי ואני, שקט בבקשה, ביקרנו את משפחותיהם של נרצחי הפיגוע הנורא באלעד. אני שוחחתי ארוכות יחד עם רעייתי, עם בני המשפחות של יונתן חבקוק, בועז גול ואורן בן יפתח, השם ייקום דמם. מה גדול הכאב, איזה אובדן להיות שם ולראות שאין מזור ליתומים ואין מזור לאלמנות, אין מזור לבני המשפחה שנותרו כואבים ודואבים, אין מזור לילד בן שש שרואה את אביו נגדע על ידי מחבל נתעב עם גרזן והוא נפרד מאביו ורץ למאבטח ואחר כך אומר, ושמענו את זה, אומר, אני מצטער אבא שעזבתי אותך. והילד הזה יחיה עם הזיכרון הנורא הזה לכל חייו.